טוב, אם אנחנו מדברים על מימד הזמן, אני רוצה שתיקח אותי אחורה. לאן? עד איפה? עד סוף שנות ה-70, תחילת ה-80. וואו. נפגוש את נטע וייסמן, שהיה חלק מאוד משמעותי בסצנה האנדרגראונד של המוזיקה הישראלית. אוקיי. ועכשיו הוא חוזר עם פרויקט חדש. נטי וייסמן הוא אחד האנשים עם הרזומה הכי מעניין, אני חושבת, במוזיקה הישראלית. שלום, נטי וייסמן. שלום. תשמע, אם אני שמה ברזומה שלך, וזה רק דברים שאני יודעת, ויש הרבה יותר, זה עבודה עם פורטיס, גם בפלונטר וגם בלהקות ראשונות שלו לפני. ועבודה, היית ב-SOB שהובילה למינימל קומפקט. נכון, עשיתי תחקיר נכון. עשיתי תחקיר נכון. והופעת עם להקות שהקמת בהולנד, וכמובן בפינגווין, זה נטי וייסמן מקושר עם השם פינגווין לכל מי שהיה שם. עם אדם אי. ועם אדם אי. באמצע היה איזשהו עשור שלא ניגנת בו. עכשיו אני חוזר עם פרויקט חדש. שקוראים לו Heroes in a Tale. נכון. אני גיבור באגדה. מטבע הדברים לא חייתי חיים בריאים מדי. חייתי באמת כמו כוכב רוק'נ'רול, לפני שהייתי כוכב רוק'נ'רול. אוקיי. עם כל מה שמשתמע. עכשיו, כמובן שעם הגיל אני קצת התמסדתי, אני לא שותה, לא לוקח שום דבר וזה, המוזיקה שלי הרבה יותר בוגרת. התבגרתי בגיל מאוחר, את יודעת, מה לעשות? ויוצא עכשיו באמת פרויקט חדש, הפרויקט שאנחנו מדברים עליו, שסינגלים ממנו עוד מעט ברדיו. כן. כשאתה הלחנת, הפקת, איבדת. והפעם החלטתי לתת לזה צבע יותר ייחודי. ופעם ראשונה העזתי לשיר בעצמי. גייסתי את דורון טלמון, זאת אומרת אדירה, והיא שרה איתי בשירים שלי, והיא שרה 3 שירים סולו נהדרים. מעניין אותי העניין של להיות נגיד עם פורטיס בתחילת דרכו, כן. ואז באמת להיות עם מה שהפך למינימל קומפקט בתחילת הדרך, ותמיד לחתוך משם. אני אגיד לך, תראי, פורטיס הוא חבר ילדות שלי. הוא גדל איתי בשכונה. ברי חבר ילדות שלנו מגיל 14 או 15. זאת אומרת, אנחנו היינו חבורה, אני, הוא, הייתה אורלי זילברשץ, אתה ענת עצמון, היינו חבורה שנפגשים כל יום. היינו חברים ומקשיבים למוזיקה שעות. זה היה אבל משהו באופי שלך שתמיד לברוח רגע לפני שדברים קורים? לא, האופי שלי הוא נורא פרפקציוניסט וזה בעיה בשבילי. ואיפה שאני הרגשתי שאני קצת צריך יותר מדי להתפשר, אני לא יכול. יש לי בעיה הזאת עד היום, בשביל זה אני עושה את הפרויקטים הכל לבד. והיה שם גם הרס עצמי כלשהו? הרס עצמי תמיד יש, הוא לא עוזב אותך, אתה צריך להתגבר עליו. לאן הכי רחוק שהוא לקח אותך? שואלת ברצינות? כן. תחשבי לבד, מה זה לאן הכי רחוק? אבל אנחנו... תפתחי איתו, תראי מה כתוב היה לפני 20 שנה. אבל אתה מדבר עם עוד כמה אנשים, אתה יודע. הכניס אותי למקומות באמת לא נעימים, בוא נאמר. ישבתי לא מעט פעמים בבית סוהר, ותודה לאל יצאתי. ומה זה הדבר הזה שכאילו לא מיתן אותך, אבל שפתאום לך לעשות איזשהו שינוי? אין ספק שזה בת זוגתי. וואלה. כן, בת זוגתי, מיכל ברחבה, מדהימה, היא תומכת, היא מבינה, היא... כן, אוהבה מנצחת, מה שלא יהיה. חבל על הזמן. אני כבר 8-9 שנים איתה כמעט, וזה מדהים. היא נתנה לי את הפוש הכי גדול שיכול להיות, באמת, ופרגנה, והבינה, והכל, ובאה לי בצורה אחרת. אני בדרך כלל המדרדר. בדרך כלל אני המדרדר. והיא דרדרה אותי לכיוון השני. ממש ככה, וזה תהליך לא פשוט שהיה, אבל היא הצליחה. ובגדול, אני מוריד לפניה את הכובע. גם אני מורידה לפניה את הכובע. גם אני, בהחלט, בהחלט. איזה כיף לסיים איתך ראיון באמירה שאהבה מנצחת. אין כזה. אז יאללה, שהיא תנצח גם במוזיקה. אני מקווה. תודה רבה. תודה מותק.